המחקר הזה הוא מחקר מאוד מעניין. פעם ראשונה בעצם שישראל מקבלת תמונת ראי של מצב המוגבלויות שנובעות מבעיות של עמוד שדרה ושרירים. 700,000 איש, 10% מהאוכלוסייה. המונח המקצועי הוא הפרעות שריר שלד, התרגום למציאות כפי שאמרתי הוא חוסר אונים כמעט מוחלט. הבשורה הטובה היא שכל זה יכול להיות אחרת. יש יותר מדי אנשים שהמחלה הזו באמת משתלטת על חייהם בגלל אבחון מאוחר, בגלל שלא נעשתה מניעה נכונה, כי אפשר כן לנסות להתאים את מקומות העבודה, אפשר כן לנהוג אחרת כדי שהמחלה הזו לא תתפרץ בצורה כל כך חריפה. כעת, לראשונה, עומדים לרשותם של הגורמים המקצועיים ומקבלי ההחלטות נתונים מחקרים מבוססים, שאנו מקווים כי יסייעו להם להיטיב עם ציבור החולים. And the prevalence of MSDs in Israel is likely to increase by between 15 and 20% over the next 20 years. As the population ages, you have an opportunity to do something about that before it hits you. We can ensure that many more people in Israel are fit for work. Thank you very much. הכסף שמשקיעה היום המדינה בנפגעי המחלה הזאת יכול להיחסך. הכסף שצריך להשקיע במניעה, בגילוי מוקדם, נמוך לאין שיעור מהכספים שהמדינה היום מוציאה בקצבאות נכות, בשיקום ובנתונים אחרים. מבלי לעסוק בפתרונות הרפואיים, אם אפשר למנוע את זה, אז אנחנו נעשה מעשה חברתי ממדרגה ראשונה, מעבר להיבט הכספי והתקציבי שהוא כבד משקל. האיש שהחולים במחלה רומטית, הם לא הולכים למות מחר, הם יכולים להמשיך ולתפקד על הכיפק, רק צריך לעשות את זה בזמן. אם אנחנו נגיע למצב של זיהוי מוקדם, של מודעות לדברים האלה, של טיפול מוקדם, בהחלט לא צריך להיות מצב שאנשים יהיו משותקים. אנחנו כולם אמורים לשתף פעולה בעניין הזה, ואולי אחד הדברים שכבר יצאו מהכנס הזה, זה שהסכמנו שהאיגוד הראומטולוגי והרפואה התעסוקתית ידונו בנושא החשוב הזה ביחד. האבחון המוקדם יש לו חשיבות משמעותית, והטיפול בזמן מונע נזקים בלתי הפיכים. ולכן אני אשמח להצטרף לכל דבר בנושא החשוב הזה. צריך לעבור בחוק ההסדרים, חוק שמסביר ומחייב את כל הארגונים, את כל המעסיקים במשק, לעשות אחת לשנה את הבדיקה. עד ככה אתה אומר, להכניס את זה לתוך... להכניס את זה, והיו תקדימים, אנחנו לא ממציאים את הגלגל. אני חושבת שהדבר המאוד חשוב שיכול לצאת מהכנס הזה באמת, שתצא תוכנית עבודה והקצאת משאבים של כל אחד מהגופים בקטע שלו למימושה. הכנס עשה את שלו, הוא יצר לפחות אצלנו הבנה ממשלתית שצריך לעשות מעשה אחר. אני חושב שבסופו של דבר הניסיון שלנו מראה שהבנה מסוג זה יכולה להוליד תוכנית עבודה והסכמה וגם תקציבים. זה לא פשוט, אבל זה לא בלתי אפשרי, ואת יודעת את זה.
זאת אולי הפעם הראשונה שכמה כוחות שילבו כאן באמת גם את הידע, גם את התמיכה הכלכלית בנושא הזה, גם את המחשבה ואת תשומת הלב כדי לנסות להביא לפתרון אחד משותף. כל אחד מהאנשים היקרים שלקח פה חלק בפאנל יודע מה תפקידו ואני מניחה שיעשה אותו על הצד הטוב ביותר. אנחנו כמובן נבדוק ונוודא שהדברים האלה קורים. תודה רבה לכולכם, תודה רבה גם לכם. להתראות ורק בריאות. כל הכבוד לאבוט, היו פה אנשים בעלי השפעה שיש להם את הכלים לעשות את ההבדל ולקדם את הנושא, אז אני מאוד מקווה שזה אכן יקודם. אני חולה בדלקת מפרקים שגרונית במשך 2 עם הטיפול הנכון ועם היצירת מודעות הנכונה בציבור שבעצם זו מחלה של צעירים ולא מחלה של אנשים מבוגרים, אז יהיה אפשר באמת להגיע למצב של גילוי מוקדם ולקיחת תרופות מתאימות בהתאם להידרדרות של החולה ולמנוע נזקים באמת ופחות כמה שיותר תביעות בביטוח לאומי בנושא אי אפשרות לעבוד. אנחנו מקווים שזה יעלה לאיזושהי הצעת חוק ובאמת הדברים האלו יתקבלו כי זה מאוד זקוקים לחוק. אני חושב שחשוב מאוד שעשו את הכנס, חשוב מאוד להעלות את המודעות והגיע הזמן לשנס מותניים כי זה ווין ווין ווין. זה ווין לעובדים, זה ווין למשק וזה ווין מבחינת שיפור הפרודוקטיביות. מאוד התרשמתי מהכנס, אני שמח שעושים כאלה כנסים, כל הכבוד, יפה על העבודה וכמה שימשיכו ידברו על זה, אני בטוח שבסוף יקרה.